אם נגיד אני עומד בתפילת עמידה ואני צריך לצאת לברכת כהנים, מה עדיף? כי מצד אחד זה כאילו פה, מצד שני, אם אני יוצא וחוזר אז כאילו זה כבר זה מבטל לי את הכוונה, כבר זה לא אותו דבר. זאת אומרת, ירידה בכוונה ואז אתה מעבר ברכת כהנים, או שמעלה בכוונה ואתה מוותר על... כן. אני חושב שאולי במצב כזה לא לעשות דבר קבוע. לפעמים ככה, לפעמים ככה. כי לא כדאי לוותר לו על זה ולא על זה. אז בדרך כלל, בדברים כאלה, אני הייתי גם, למשל, שיש כזה שאלה שראיתי אותה כמה פעמים בפוסקים. אדם אומר, אני מכוון יותר שאני מתפלל לבד. אז יש חיוב וחשיבות להתפלל בציבור. מצד שני, יש גם חשיבות לכוון. בדרך כלל, ההצעה שאומרים, זה לא לעשות דבר קבוע, לא לכאן או לא לכאן. לא להתפעל בקביעות ביחידות, לדעת איך להתנהג את זה. לפעמים, לפעמים תלך על... תעשה את זה, לפעמים את זה. הרב אופר, אני כבר במשך חודשיים קראתי 130 תיקון הכללי. עכשיו אני אומר, אם אני אגיע למספר שאני אדע לספור, אני עושה מין כזה, כמה שיותר לקרוא ואני סופר. איפה אתה יושב? אני רוצה לשלוח לך אנשים. בכל מקום. לקביל לך, פדיונות. לא, פדיונות לא, אבל אני עושה פדיון לעצמי. לא יודע, זה לא יודע, זה בחינות בכל מקום, בכל מקום. בכל מקום. אבל ברכות אתה תברך. אני אשלח לך אנשים, תברך אנשים. יכול להיות, יכול להיות. אבל זה טוב, לא? שלך. תיקון הכללי ותהילים וליקוטי מוהר"ן ועצבים וחס ושלום וקללות ושמחות וריקודים, הכל הולך היום. זה היום חזרה. זה על הבית והצדיקים של הדור. כן, אז זה היום חזרה בתשובה, שלא אף אחד לא יטעה אותנו. אין היום חזרה בתשובה. מי שבקביעות נמצא במצב שאתה אמרת, זה מעלה ודואב צדיקים של הדור, לא כולם. של היום, של היום. של הדור שלנו. אין משהו אחר היום. ממש ככה, כן, כן, כן. רק תמשיך בזה, בבת השם. ולא לשים לב לכלום. שום דבר. לא. היה אצלי, ישב אצלי השבוע יהודי. שמע יוסי, ישב אצלי השבוע יהודי. כן. הגיע לפני איזה שנתיים, הגיע לי לשיחה לפני שנתיים, אמרתי למישהו שברח מהברבנל, מהמחלקה הסגורה, לא יודע איך הוא הגיע. ברוך השם, רבנו התחיל להפוך אותו לטובה. אז השבוע היה אצלי. אז הוא אומר לי, אני קיבלתי מרבנו, לא משנה מה שהיצר היה עשה לי, הוא בא ממקום מאוד לא פשוט. כן. אני אומר, לא משנה מה שהיצר עושה לי, אני לא עוזב את הקדוש ברוך הוא. ואני אומר לזה כל היום, אני הולך ובא מדבר את זה עם הקדוש ברוך הוא, אני אומר לו את זה. אז הוא סבל לי שלפעמים הוא נכשל, ומשהו נכשל. בשבת, אני לא מצליח, אני משתדל, לא מצליח, אני מדליק סיגריה בשבת. אומר, יש שאני גומר את הסיגריה, אני אומר ליצר, מה ליצר אמרת לו, שאתה תקבל יהודי עצוב? הוא אומר, ישר אני הולך לעשות התבודדות. אני אומר לקדוש ברוך הוא, עכשיו, מרגע זה הכל מתחיל מההתחלה. מה שהיה היה, העיקר להתחיל משהו. מה עכשיו אני מתחיל? עכשיו אני עוד חוזר בתשובה, עכשיו אני מתחיל לעבוד איתך בהתחלה, לא מתייאש. עובר עוד כמה שעות, עוד פעם הוא נופל. הוא לא מתבייש. הוא בא לקדוש ברוך הוא אומר, עכשיו אני מתחיל מההתחלה. ככה, כל דבר בדבר. הוא עושה את זה איזה 10 פעמים ביום. לא, עכשיו אני מתחיל מההתחלה. אבל לא אמרתי לו, כי אמרתי שלא לבלבל אותו. אני לא יודע אם הקדוש ברוך הוא לא מפיל אותו כל פעם, רק שהיהודי הזה יבוא ולגיד לו, תראה איזה יהודי, אני זורק אותו, בועד בו, מפיל אותו. לא, הבן אדם לא מתייאש. אז היה איזה מקרה, זה לא נעים, היה איזה מקרה לא נעים. זה לא היה דווקא בעבירה, אבל זה גם כל מיני דברים קרות. הרגשתי שפה אני כבר נשברתי. הוא אומר ככה, בתמימות, הוא אומר, יצאתי למרפסת, נפלתי על הברכיים, אמרתי לה, אז בחור, מה זה? ככה אתה עוזב ילד שלך, ככה אתה עוזב בן שלך, אז אני לא, בסדר, זה לא הילד הכי טוב בעולם. אז מה, זה לא, אבל לא עוזבים ילדים שהוא לא ילד טוב. לא זורקים אותו. אמרתי את זה, ככה הוא סבן לי, באמת, בכזה עומק הלב, כבר בכיתי. אומר, ברוך השם, אחר כך הרגשתי יותר טוב. אמרתי, תראה, איזה יהודי חזר מלפני כמה ימים, יש כמה שבועות, חזר מהשדה, אומר, אתה יודע, התבודדתי, אומר, בלי כוונה, אומר, לא התכוונתי, פשוט יצא לי דיבור מהפה. אמרתי לה, אומר ככה, אמר לי בשדה, אמרתי לקדוש ברוך אני מקנה בך. הוא אומר לקדוש ברוך אני מקנה בך. מה אני מקנה בך שיש לך כזה עם, תראה איזה עם יש לך. מה אתה לא עושה להם הם לא עוזבים אותך? אני מקנה לך, אני מקנה בך שיש לך כזה עם, אמר לו. עכשיו הוא לא התכוון להגיד, זה לא חשב, זה יצא לו. אבל תראה, זה תפילה של עתיק הסתימה, התפילה הזאת. כן. העיקר זה באמת, באמת הסוד של הדור שלנו,
שאדם לא עוזב את הקדוש ברוך הוא, לא משנה מה יהיה. זה הסוד של הגאולה. זה מרים לבן אדם, לא רוצים אותך, מרחיקים אותך, מפילים אותך, מבזים אותך, אתה מתאפר לפעמים ביום אלף גלגולים, ובא האדם לומר לקדוש ברוך הוא, הפכת אותי, גלגלת אותי. אמרת, אתה שבגלל זה אני אעזוב אותך? לא, אני לא אעזוב אותך. זה הסוד כעיקרון. זה ממש נקודת משיח, הנקודה הזאת. זה הערה, זה הערה של משיח, הנקודה הזאת. כי אנשים, מתי אדם באמת בשבירה, שהוא לא מאמין כבר בחיבור ובקשר שלו עם הקדוש ברוך הוא. ברגע שהוא לא מאמין שמה הסכנה באמת, אבל ברגע שהבן יודע, אין כזה דבר שניתוק באמת. יש הסתרות, יש עליות, יש ירידות, לא משנה, מעברים, סיבובים שאדם צריך להסתובב בעולם. אבל אם אדם יודע, הכל זה רק בדרך של התחברות, לא משנה איפה, לא משנה מה שאדם הסתובב בעולם, זה רק יהיה טובה. איפה החילוק במה שנגיד, כאילו, יש כל מיני זרמים בברסלב שכאילו אומרים ש... טוב, עכשיו כאילו, הצדיק יעשה את העבודה. נגיד, כאילו, נגיד בזרמים אחרים, כאילו, בליצליטאים, אז הם כאילו, יש להם יותר עבודה, יותר מוסר, יותר דברים כאלה, כאילו. בברסלב יש כאילו, יש כל מיני זרמים שאומרים, טוב, עכשיו הצדיק עושה את העבודה ואני כאילו... מה אני עושה בינתיים? לא, אני מחכה שהצדיק יושיע אותי. אני יכול לנסוע בינתיים לבית מלון? מי שאומר ככה, למה הוא מתכוון? זה בירור מאוד חשוב. הוא מתרץ את הרפיון שלו בבשך שהוא מבקש. אוקיי, יש בירור, יש פה שאלה של בירור. זה נכון שהצדיק עושה בשבילנו הרבה מאוד. הוא פותח לנו הרבה שערים, הרבה סיוע. כל זה אמת, אבל... אסור שזה יביא לידי מצב של רפיון. לא בשביל זה, רבנו גילה לנו את הנקודה הזאת. אדרבה, רבנו אומר, רציתי למשוך את העולם לעבודה. רבנו רצה לעורר את העבודה בתוכנו, לא להחליש את העבודה בתוכנו. רק מה, באמת בדורות שלנו, האדם בכוח עצמו לא יכול לעשות הרבה. לא, ואיש לא ירים את ידו ברגליו בכל ארץ מצרים בלעדי יוסף. אז צריך להחזיק את שתי הבחינות האלה, לדעת, שוודאי שמוטל על כל אחד מאיתנו, כל מה שהליטאים אומרים. בד בבד, גם מה שאומרים, שרבנו פועל בשבילנו, ועושה בשבילנו, גם שתיים אמת. צריך לאחד את שתי הבחינות האלה ביחד. אז זה עניין של הבחירה והידיעה בעצם? יש לזה קשר לידיעה והבחירה, אפילו בלי להיכנס לזה. אלא להגיד בפשטות, עלינו ודאי מוטל לעבוד. מה אנחנו עושים פה בעולם הזה, לא לעבוד הקדוש ברוך הוא. אבל... בד בבד לדעת שבוודאי שבכוח עצמנו אנחנו לא יכולים לעשות, ואנחנו צריכים את הסיוע ואת העזרה של הצדיק. הדעת הנכונה היא לכלול את שני הדברים האלה ביחד. לא רק זה ולא רק זה. דרך אגב, אצל הליטאים יש מהפכות מאוד גדולות בנושא הזה. נגיד נבוא לדבר עם ליטאי, הוא יגיד, תעשה הכל לבד, כי הוא לא ראית את כוח הצדיק. כי זה לא שעכשיו רואים את הצדיק בעין, אתה מבין? זה דברים רוחניים. אז הוא לא רואה את זה. אז הוא מאיזושהי סיבה, הוא לא התעמק בדברים, הוא לא למד אותם לעומקם, אז זה נראה לו שהוא עושה לבד. הוא לא יודע שהוא לא עושה לבד. אין כזה דבר שהוא עושה לבד. עכשיו, זה לא חידוש של ברסלב. זה יסודות של כל התורה כולה. כל הזוהר והקבלה ורבנו הארי ושאר הגלגולים. ואין ספור ספרים אומרים את זה. שלא חושב שזה חידוש של החסידות. זה אין ספור ספרים, מדרשי חז"ל, מפורשים. אפילו, יש הרבה יותר על כן, אפילו צדיקים קדושים ונוראים ועליונים מאוד מאוד בעם ישראל, גם הם צריכים עזרה של סיוע, של נשמות של צדיקים. שבוע ראינו. אבל אני צריך. מה? אני צריך. כולם צריכים. השאלה אם אנחנו יודעים שאנחנו צריכים. זה הנקודה. אין כזה דבר שלא צריכים. בדור שלנו, מי יכול לעבור את הדור הזה? גם צדיקים גדולים בדור, וכל הדורות היו צריכים. אז המגלה עמוקות אומר שם, למעשה זה גם גמרא מפורשת, הבא להתאר רבים מסייעים בידו. אז רש"י אומר, מי זה רבים? לשמוע את הצדיקים ומלאכים. אז כל השאר הגלגולים, זה נשחק את הגלגולים. באמת מי שקצת מכיר יותר את הפנימיות של התורה, יודע שזה דברים פשוטים. זה לא דברים, הם פשוט לא יודעים. לא ידעו, עכשיו הם מתחילים כבר לדעת את זה. מתקרבים מאוד. אצל הליטאים יש התקרבות מאוד גדולה, ברוך השם.
שעכשיו אצלם זה נפתח, ו... הייתי בשיעור, היא הזמין אותי לשיעור באיזה כולל בכנסת ליטאי, אבל זה נקרא חניכי הישיבות, ברסלב. זה פלא גדול. עכשיו, אני חלק מהאנשים שאני מכיר, מגידי שיעור, משגיחים, ממש תלמידי חכמים, קראו אותם הרבה שנים. תלמידי חכמים מופלגים. אז אני יודע שהם התקרבו, חלק מהם ידעתי שהתקרבו בקריאת ספר, והזמינו אותי להגיד שיחה, זה היה לפני זה, ממש לפני פורים. הגעתי לשם, קודם כל, מה שנדמתי, בין 70 ל-80 אברכים שהוא שמע, ואתה רואה שם, שתי כפתורים מאחורנית, אתה יודע מה זה שתי כפתורים? רב, מה יגיד שיעור, והם באמת כאלה. בסדר, מסענו את השיעור, אחרי השיעור הם התחילו לרקוד, בכלל רבנו נגילה, אומן אומן ראש השנה, אז הייתי, אמרתי, תמיד אמרתי שהליטאים יתקרבו לברסלב, הם יהיו הרבדים שלנו. כפשוטו, כפשוטו, רקדו שם כל הבעלי תשובה, צריכים ללכת לעשות קורס בריקודים אצל הליטאים. אז אחד מהם, תמיד חכם מאוד גדול, הוא הוציא קונטרס, לא קונטרס, ספר, ספר אולי 150-160 עמודים, שכחתי את השם שלו, נתן לי את זה, ומה הקונטרס הזה? בגודל החיוב להתקרב ולהתקשר לצדיק האמת המובה בחזל ראשונים ואחרונים. אתה יודע, הם יודעים, אז עכשיו הוא כבר עשה ספר שלם. ויש שם ראיות ממש נפלאות, מחזל, מגמרות, ממדרשים, מזוהר, שהאדם חייב להתקרב לצדיק האמת. אז מי שלא ידע את זה, זה עדיין פשוט לא התגלה לו הנקודה הזאת. זו שאלה של זמן. הרב, אמרת שיש חלק מהחודש שהוא מתמלא, הירח, וחלק שהוא מתרוקן. ויש כמה דקות שהוא נעלם. משה. אז אולי רבנו מתכוון שהוא אמר, אני תינוק ועוד לא נולדתי כלל, אני זקן, ואני תינוק ועוד לא נולדתי כלל. זה מצב של המילוי של הלבנה, והתרוקנות של הלבנה, וגם מצב שהיא נעלמת לגמרי, שעוד לא נולדתי כלל. בוודאי שכן, בוודאי. זה משלים, זה רמזים רוחניים למצבי האדם בעולם הזה. אז באמת המילוי, זה העניין, כל המדרגות של אדם השיג. זה בדיוק ככה. מה העניין שהורידו לצדיקים דעת כזאת גדולה, אם יש דברים שהם לא יכולים להוציא את זה בכלל לעם כאילו? למשל, סודות שגילו להם והם לא יכולים לגלות את זה, כן. כמו הדוגמה כן, שאתנו. יש, כשאדם לומד תורה, כשאדם לומד תורה, כשאדם מתפלל, אז יש בזה כמה תיקונים. דבר אחד הוא מתקן בנפש שלו, ומה שהוא יכול ללמד את האחרים, אז הוא עוזר גם לאחרים להגיע לתיקון שלו. אבל גם אדם מתקן בכל העולמות הרוחניים העליונים. על ידי לימוד התורה אנחנו מתקנים בעולמות רוחניים עליונים. לכן יש דברי תורה והשגות שהן לא שייכות לגילוי עכשיו, לעתיד לבוא הם יתגלו, עכשיו הן לא שייכות לגילוי, אבל הם עושים תיקונים מאוד גדולים למעלה. עצם הידיעה שלהם? מה? עצם הידיעה. כן, הידיעה, למשל, יושבים שני צדיקים ולומדים סודות התורה שאי אפשר לגלות אותם, אסור לגלות אותם. הרבה סודות קיבל רבנו ארי מליהו הנביא. עכשיו, כמו שהוא אמר, רבנו ארי לא גילה טיפה מן הים שהוא ידע. לא היה לו רשות לגלות? לא היה לו רשות לגלות, היה שם כמה סיבות, אחת הסיבות לא הייתה לו רשות וגם הייתה עוד סיבה. שהייתה שם איזה... לכאורה זה נראה איזה טעות מסוימת. שהתלמיד שלו, רבנו חיים ויטל, רבנו הרי אמר לו, אני באתי רק ללמד אותך, לא באתי ללמד את כל התלמידים. הוא היה מביא לו עוד תלמידים. הוא אמר לו, אתה טועה שאתה מביא עוד תלמידים. הם רק מבלבלים את הלימוד שלנו. אני אתן לך, ואתה כבר תעבר את זה הלאה. אז זה היה אחת הסיבות שהוא לא יכל לגלות הרבה דברים, רבנו הרי. וגם היו דברים שגם לא אפשר לגלות אותם. כן, כמו שאמרת, שמי שמת לו הילד. כן. גם לא היה לעולם כלים. יכול להיות לקבל את כל הדאטה, או פעם היה הסיפור, זה כתוב בשפחי רבנו ארי, זה סיפור מאוד ידוע, שנכנס אחד מגדולי התלמידים שלו, ומי שזוכר, אני לא זוכר את השם שלו, רבי ארזין או... רבי יוסף ארזין?
אולי זה היה רבי יוסף ארזין, או רבי דליה הלוי, אחד מגדולי התלמידים. לארי. זה היה בשבת בצהריים, והוא ישן. ואז... רבי אברהם הלוי. רבי אברהם הלוי? כן. אז הוא שמע אותו ממלמל. אז הוא ניסה להתקרב, לשמוע, אז הוא התעורר. אז הוא אמר לו, מה חלמת, מה מלמלת? אז הוא אמר לו, אני למדתי עכשיו את סוד האתון של בלעם. ואמר לו, וכדי להסביר לך את זה, הוא יגיד שהוא יגלה לו. אמר לו, אני צריך 80 שנה כדי לגלות לך את הסוד הזה. אז הרבן אומר, בלכותי מורן, יש כאלה השגות שאי אפשר לגלות אותן לעולם. אבל עצם העובדה שיש צדיקים שלמדו אותם, הם קודם כל כבר פועלים רחמים וחסדים ותיקונים מאוד גדולים למעלה. ועם הזמן... כמו רשב"י, שזה עם הזוהר גם, נו? נכון. אולי החמור של המשיח זה אחד הגלגולים של האתון של... בלעם. מה שראיתי שזה כתוב, שזה... זה החמור של רבי יוחנן בן יאיר. מה רצת להגיד עם הזמן? זה יתגלה לעולם? כן, עם הזמן זה יתגלה לעולם. כל הגילויים הם עתידים להתגלות. השאלה מתי? הרב, מעניין למה, אם הארי הקדוש ידע את התורה הזאת, למה הוא לא גילה אותה בעצמו? למה דווקא הוא היה צריך להעביר אותה שרבי חיים ויטל... זה רבנו אמר, אם רבי נתן לא היה מתקרב אליי, לא היה נשאר ממני דף אחד. אז הרבנו אמר, אני הורדתי את התורה מלמעלה. אני יכול להוריד אותה עד מקום מסוים, ככה הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. עד מקום מסוים, ותמיד צריך שיהיה את התלמיד שיגלה את התורה הזאת למטה. זה נקרא... תפשיט אותה עוד? כן. זה חייב להיות תמיד. זה כלל, זה חוק. משה קיבל תורה מסיני. שרה ליהושע, יש לו מסכנים. שים לב, זה בדיוק של רבי נתן. לכמה אנשים, לפי זה, לכמה אנשים מסר יהושע את התורה? ל-70? לא, לא, לפי המשנה, זה משנה פרק אבות, לפי המשנה, לכמה אנשים... לישוע, לישוע לזקנים. והתלמיד כבר לרבים. כן. אז רבי נתן מסביר שזה כלל מאוד גדול. התלמיד, זה יהיה, התורה הזאת שרבן אומר, יהיה נא פי שניים ברוכך אליי. מה זאת אומרת? התלמיד מבקש מרבו שיהיה לי פי שניים. איך יכול להיות, איך הצדיק יכול לתת לך פי שניים? גם את הכוח שלו ושל הרם. כן, אז מה זה, לא, זה נקודה עמוקה. כיוון שבאמת התלמיד נמצא במקום יותר נמוך, והצדיק ממשיך לו שפע, אז ככל שהתורה, האור של התורה יורד למקום יותר נמוך, הוא מתרבה הרבה יותר. הוא יכול להתרבות פי שניים ממה שהוא מתרבה בשורש שלו. זה, תראה בתורה, מה יותר גבוה? תורה שבכתב או תורה שבעל פה? תורה שבכתב, תורה שבכתב. ותראה כמה קצרה, פסוק אחד בתורה שבכתב, אתה רואה איזה מסכת שלמה בתורה שבעל פה, בגמרא. זה סוד רבי עקיבא ומשה רבנו. ואני אגיד לכם את זה, שבאז למדנו קצת את הנקודה הזאת, זה דבר מופלא, יש פסוק, עכשיו קראנו פרשת פיקודי, יש פסוק בפיקודי, שבכל הפרדס של התורה דורשים אותו ודורשים אותו אין סוף דברים. משה רבנו בפרשת פיקודי בא ומסר, עשה חשבון על כל התרומה שהוא קיבל. עם ישראל בא וביקש ממנו, אמר משה, הצהרת הון. הצהרת הון. אבל לכלל עם ישראל. אז כתוב בפרשה ובמדרש, לקח שקלי כסף, שקלים של כסף, אז היו כמה שקלים היו? 100 כיכרות, 100 כיכרות זה 300 אלף שקלים. אז היה 100 כיכרות, ובעוד 1775 שקלים. מעבר ל-100 כיכרות, אז משה רבנו זכר את ה-100 כיכרות ושכח את ה-1775, מה הוא עשה איתם? מה הוא עשה עם 1775? אומר המדרש שמשה רבנו עבר מבוכה מאוד גדולה. ממש היה לו אי נעימות מאוד גדולה. אז הוא כל כך הצטער משה רבנו, אז משמיים גילו לו. גלו לו משמיים, וזה כתוב. ואת האלף ושבע המאות וחמישה ושבעים עשה בבים לעמודים. וציפה ראשיהם וחישק אותם. אומר... הזכירו לו את זה. משמיים הזכירו לו. אומר, האדמו"ר האמצעי של חב"ד, שבא נתן היה מגיע לפסוק הזה, היה בוכה חיות נוראיות. כל סודות הגאולה בפסוק הזה. דברים נוראים מאוד, מה ש... זה אפשר עכשיו את הפסוק הזה לשבת וללמוד,
בפשט, רמש, דרסות, אין סוף, דברים. אבל בואו נתחיל קצת לראות, קצת לראות. כי זה יש מדרשים, יש זוהר, ויש הארי, ויש מגלה עמוקות. וכל אחד מגלה עוד. ממש כל אחד זה פי שניים מהקודם, מגלה בזה. ואת האלף, הוא 705 ו-70 הסבבים לעמודים. עכשיו רוצים להגיד לך, מה התורה אומרת? ה-1775 הסבבים לעמודים, נכון? למה צריך להתחיל את הפסוק במילה ואת? 1775? חכה, לאט לאט, נראה את זה. כן, תראה, חכה. אנחנו מתקרבים ל... חכה, לאט לאט. אני מבין, אני מבין את הולך, אבל לפני זה, בוא תסתכל רגע מה, איך פשט, פשט של פסוק, יש פה לכאורה בעיות, כלומר, מילים מיותרות. בכל המניינים שהפרשה אומרת, אומרת, ו-775, ו-100 עדנים. מה זה ואת האלף? איך היה צריך להתחיל? ואלף, ו-775. מה זה ואת האלף? למה המילה ואת מיותרת? ההי של אלף היא גם מיותרת. ואחר כך עוד איתור אחד, ואת האלף הוא 700. מה זה הוא 700? הוא 700. למה צריך לדעת? הוא 700. אז זה כל הסודות של התורה ושל הגאולה כתובים פה. אז אחד הדברים שכתובים פה, שזה קודם כל, זה הזוהר, זוהר הפרשה הזאת, אומר שזה סוד תיקון הבבים. את ה-1775 עושה בבים לעמודים. אז מה זה וב? מה זה תיקון הבבים? אומר, זה הזוהר אומר. שהבב שמתקנת את העולם, איך היא כתובה? שבב, א', וב. אנחנו יכולים לכתוב וב בכמה אופנים, נכון? וב, י' וב, וב, א', וב, וב, וב. אז הוא אומר, והבב של התיקון, זה השם מה, זה שם קדוש, שם מה, שהוא מתקן את העולם, בפרט הוא מתקן את העולם בסוד הוו. סוד הוו זה הסוד של התיקון של העולם. וו הלב וו. כן, מה זה וו הלב וו? אז זה אומר את זה. הוו הראשונה, זה סוד הדעת העליונה, היא מאירה לוו התחתונה, שזה הלב, התפארת והיסוד, שבלב, את מה היא מאירה? את האות ביניהם. שזה א', שזה א', א', מה זה א', מה זה א', א' זה אחד, אנוכי, לא זה אומר, אנוכי, א' של אנוכי השם אלוקיך, שהוו העליונה מאירה לוו התחתונה את הא' של אנוכי, זה האמונה, האלוקות, הדעת בעולם, להאיר בעולם, אז הצדיק מאיר, הצדיק צריך להאיר מהוו העליונה, הוא בסוד הדעת העליונה, הוא צריך להאיר את זה לנשמות ישראל דרך הוו התחתונה. אז זה כתוב בזוהר הקדוש. אומר המגלה העמוקות, מי גילה למשה רבנו ואת הבבים עשה, ועשה בבים לעמודים? מי גילה לו את זה? את זה? אומר המגלה העמוקות, נשמת רבי עקיבא בא וגילתה את זה למשה רבנו. פלא גדול. עכשיו הוא מתחיל לדרוש. אומר, יש פה שתי בבים ואלף ביניהם, נכון? משה רבנו, מה משה רבנו? הוא סוד הוו העליונה. זה השורש של התורה שבכתב. מי זה הרב השנייה? רבי עקיבא בעצמו. השורש של התורה בעל פה. השורש של התורה בעל פה. לכן, משה רבנו השיג את הוו העליונה. למה הוא שכח את השקלים האלה? שזה הוו התחתונה? בגלל שהוא לא ירד לכל התורה של רבי עקיבא, שרבי עקיבא ריבה. אז את הוו השנייה השיג רבי עקיבא. וזה יהיה פי שניים ברוכך אליי, שאתה גילית לי את הוו העליונה. אבל אני גיליתי את הוו התחתונה. לכן נשמת רבי עקיבא דווקא היא באה וגילתה למשה רבנו את הסוד של הוו. אז אומר המגלה העמוקות דבר נפלא. יש, המילה את היא מיותרת בתורה. והיה חכם, קראו לו רבי שמעון המסוני, שהיה מרבה. בכל מקום שכתוב את בתורה היה מרבה חידושים. כשהוא הגיע לפסוק, בית השם אלוקיך תירא, אז זה לרבות עוד מישהו, לפחד ממנו כמו מהקדוש ברוך הוא, אז הוא הלך אחרון איתו, אמר, פה אני לא מתעסק. לא איך אני אשווה מישהו לקדוש ברוך הוא? ביראה. מי חידש את זה? עד שבא רבי עקיבא, וחידש את השם אלוקיך תירא, לרבות תלמידי חכמים שצריך לירא מהם כמו מהקדוש ברוך הוא. אז רבי עקיבא מרבה את. ואומר התוספות במסכת סנהדרין, דף נ"א, ומצינו שרבי עקיבא גם לומד לרבות מהבבים. זה כתוב בתוספות. איפה? שם בגמרא כתוב שרבי עקיבא, נדלו שם דיני הריגה, הוא בת כהן כי תחל לזנות, הוא בת כהן תחל לזנות. האם לומדים משהו מהבב הזה של הוא בת כהן? יש שם מחלוקת. רבי ישמעאל אומר, לא צריך ללמוד.
אומר לו רבי עקיבא לרבי ישמעאל, ישמעאל אחי, אני דורש בת הוא בת, אני דורש את הוו הוא בת כהן כי תחל לזנות. אז אומר התוספות מכאן שרבי עקיבא היה דורש ובים. אז מה היה דורש רבי עקיבא? ועת ווה. ווה ועת. מה כתוב פה? ועת. ועת האלה. שתי ריבות. ווה ועת. זה הסוד, אומר המגלה במקום, זה הסוד שנשמת רבי עקיבא, שמרבה ובים ועת, לכן כתוב בפסוק. ווה ועת. שרבי עקיבא מרבה את זה. אז שואל המגלה עמוקות, למה רבי עקיבא פנה לרבי ישמעאל ואמר לו, ישמעאל אחי, אני מרבה בת הוא בת. זה אפשר לראות, זה סננו דף נ"ב עמוד ב'. אומר, שואל המגלה עמוקות, למה פעם? מתי רבי עקיבא פונה ל... הם היו חברים, ברי פלוגתא, אבל למה הוא פנה אליו, ישמעאל אחי? תראה איזה דברים נוראים מאוד. אומר, רבי ישמעאל היה גלגול, אתם יודעים של מי? של... יוסף הצדיק. כן, יוסף הצדיק. גם יפה מאוד. מה כן, לכן היה יפה תואר. אומרים שרבי ישמעאל היה יפה תואר מאוד. הוא קיבל את היופי של יוסף הצדיק. רבי עקיבא עצמו היה גלגול של מי? של שמעון. רבי עקיבא היה גלגול של שמעון? כן, שמעון, זמרי בן סלוב, רבי עקיבא. וואו. שים לב, מי היה אחראי על המכירה של יוסף? בעיקר? שמעון. שמעון. לכן הוא אמר לו, עכשיו שבאנו בגלגול של תנאים, ישמעאל, אחי אתה. עכשיו גילית את הסוד של האחווה בינינו. וכשאתה גילית את הסוד של האחווה בינינו, על ידי זה אתה גילית את כל התורה שבעל פה. כי ברגע שיכלת להתאחד עם הצדיק האמיתי, שזה יוסף הצדיק, אתה ידעת להתבטל אליו, אתה בעצם זה שמגלה ומרבה את כל הסודות, את כל התורה כולה. לכן היה לו עוד תיקון לשמעון. ברבי עקיבא, ומי זה היה עוד? שורף ציפור. איזה בילואר? רבי שמעון בר יוחאי. לכן, והיה תלמידו של רבי עקיבא. ושתי... הוא היה 12 שנים במערה, זה היה 12 שנים של יוסף היה. כן, ועוד שנה, היה 13 שנים במערה. עוד שנה כדי השנה הראשונה. של אשת פוטיפר. כן, של אשת פוטיפר. אז זה רבי שמעון תיכנס. עכשיו שימו לב, גם רבי עקיבא, גם רבי שמעון גילו את כל התורה שבעל פה. רבי שמעון בסוד, רבי עקיבא בפשט. גם בסוד, גם בפשט. אז זה, זה אומר... המגלה עמוקות, זה כל מה ש... זה הסוד. רבי עקיבא זה הוו השנייה, ומשה רבנו זה הוו הראשונה. זה הסוד הוווים. ואת הווי ואת השקלים, ועשה, מה עשית עם ה-1775? ווים לעמודים. זה סוד תיקון הווים. וו הלבב. עכשיו תראה מה שאומר על זה, בעל התניא. זה דבר נורא מאוד אומר. עכשיו, אומר בעל התניא, הרי למדנו מה זה ועת, נכון? בסדר, מה זה האלף? מה זה האלף? מה זה המילה האלף? למה יש ה' הידיעה? אלף לך שלמה. מה? האלף לך שלמה. תכף נראה שזה קשור. אבל אומר הבעל התניא, מה זה ה' הידיעה? ה' אלף. זה בדיוק כמו שכיוונתי. אי אלפים, אני יודע, אני לא אמרתי לך... לא, חשבתי שאולי פספסת את זה. לא, לא, לא פספסתי. ואת ה' ה' אלפים. היי אלפים, כמה נשאר? 1775, אז כמה נשאר? 775. שזה, נגיד את זה באותיות? תשע"ה. אז מה כתוב? היי אלפים, תשע"ה, לשנה הזאת. עשה ווים לעמודים, ווים זה עולם התיקון. אומר בעל התניא, זה סוד הגאולה. באמת, לכן בעל התניא היה בוכה כשהוא זה. כשהוא כותב זה, אומר האדמו"ר האמצעי של חב"ד, שבעל התניא ראה, ידע איזה סוד לזרז את הגאולה, שזה לא יהיה בתשע"ה. הוא רוצה שזה יהיה קודם לכן. אז זה לא קרה, אז אנחנו רואים שזה לא קרה. אז תראה, עכשיו, זה כל זה, רק ככה נגענו קצת מה יש בתוך הפסוק הזה. אבל, רק צריך לדעת, שבוודאי אין לנו שום ידיעה ודאית שבאמת זה הגאולה. רק מה, זה ודאי מסוגל הגאולה. את רצון. את רצון, את רצון. מה יהיה? השם יודע מה שיהיה, אנחנו... אין איסור לשמוח עד שהגיע מה שיהיה, אפשר לשמוח לפני גם, נכון? ברור השם, מה זה? רק שאנחנו יודעים עכשיו את סוד הבבים לעמודים, סוד תיקון הוו, הוו על הוו, עכשיו צריך להתגלות. רבנו יש לו תורה על האביב הרב הזכיר את הרב, שהוא אמר, אני לא יודע כלום, ואז הוא גילה את הדרך לארץ ישראל. רבי נתן בקבוצה הלכות הרבה הלכות, כאילו, הוא מעריך פשיטות, והוא מחיה את כל הפשוטים ש... אם אדם רוצה לקחת, כאילו, הלכה למעשה. ככה כשהבנתי, לפי פשוטו, זה פשוט כמה שיותר להתקשר עם הצדיק, אבל כאילו, לנו,
מה לך למעשה פה, אוהב, שאדם... תראה, אני אגיד לך משהו. יש זמנים ש... למעשה, אמרנו את זה, ההלכה למעשה זה שאדם, במקום שבו הוא נמצא, מתחדש. זורק את הכל. יש התחדשות למטה, יש התחדשות למעלה. למשל, אדם קרא לו שעבר עליו איזה נפילות. אני אומר שלא היית בדיוק, היית בתפילה. לא, הייתי, הייתי. לא, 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 כשיצאת רגע לתפילה סיפרנו, סיפרתי סיפור על איזה יהודי שהיה אצלי שבוע, שעובר עליו מה שעובר עליו. ברוך השם, הוא בעל תשובה, מתחזק, אבל נופל הרבה. אמר לי, אבל אמר לי דבר אחד. אמר לי, כל פעם שאני נופל, מעשן בשבת, קורא ככה, ככה וזה, אומר לי, שאני גומר את הסיגריה, אני אומר לקדוש ברוך הוא, אני לא נופל בדעתי, עכשיו אני חוזר בתשובה. מעכשיו אני מתחיל את הכל מההתחלה. מרגע זה, וככה, כל יום יש לו 10 פעמים לפחות שהוא בא ואומר את זה לקדוש ברוך הוא. זה מה שעושה סגרו בשבת. לא, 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 לא רק על זה, על כל מיני דברים. על כל מיני דברים זה קורה. הוא סיפר לי את זה, אני לא אמרתי לו, לא אמרתי לו, אני ממש התפעלתי, איזה תמימות, פשוט אמרתי, תראה, מה זה היהודי הזה? לא נשבר מה שלא יש. הקדוש ברוך הוא לא יכול לשבור אותו. לא אפשר לשבור אותו. הוא כל שנייה ושנייה. אז הוא עובר עליו. הוא גם לא הרבה זמן יחסית. אז זה הנקודה, מה שהיה היה, עיקר להתחיל מההתחלה. זה הנקודה שהצדיק מחיה אותם בזמן שהם לא בתורה. כן, כן, בדיוק, זה הנקודה. כאילו, זמן שהם לא בתורה זה הריחוק. כן. וכדי לא ליפול, החיות זה שהם לא ייפלו, התחדשו שם. כן, אבל מאיפה יהודי יכול להגיד בדור שלנו, הוא קיבל קצת יראת שמיים, הבין שאסור לא שם בשבת. הוא יודע את זה, הוא באמת, הוא אתה רואה, הוא מסליח לפי תומו, אתה רואה שהוא לא רוצה את זה. עכשיו הוא בא ונופל במעשן. מאיפה יהודי יכול להגיד לקדוש ברוך הוא, אני עכשיו עזבתי את הכל, אני מתחיל מעכשיו מההתחלה. איך בן אדם, מי נתן לו כזה, מי יכול להעיר לו כזה בחינה? רק רבנו יכול להעיר כזאת בחינה. אני מכיר יהודי, אני חושב שמכירים אותו, כן, אני מכירים אותו פה. זה היה ברוך השם, לפני הרבה שנים, לפני אולי 13-14 שנה. אמרו, אני לא יכול להפסיק לשם בשבת. זה היה מעשה, פה זה היה לפני 13-14 שנה פה בכולו. אמרתי לו, אתה לא נופל בידך, אתה לא מתפעל. קרה, אתה אומר, אני לא רוצה, אתה אומר לקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה, ואתה ממשיך את השבת כרגיל, כאילו לא היה. לא, זה סיפור אמיתי, תוך 3 חודשים הבעיה נעברה, היום הוא כבר לא יכול אפילו לחשוב שזה יקרה. כל כך כבר הפליג למקומות אחרים לגמרי, שזה לא שייך. 1,000 פעמים כבר מחלו לו, ודאי שמחלו לו לדבר הזה. בפרט שאתה יודע, תראה, זה בעל תשובה, זה לא... הוא היה רגיל כל החיים שלו. הקדוש ברוך הוא באמת מצפה שברגע אחד הוא יעבור את ה... הבחירה בזה, לא? לא, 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 באמת, הבחירה הייתה... לא להתייאש. לקבל את הדיבור של רבנו. שם הייתה באמת הבחירה שלו, האמיתית. אז זה הנקודה שהקפצן, הדרך לארץ ישראל, זה הבדלר העיוור, שזרוק את כל המדרגות והוא לא יודע כלום, ואז הוא מחייל לכל הדורות, את כל הנשמות.